אז קודם כל אני מייצגת כאן את הפקולטה למינהל עסקים בקריה האקדמית אונו, יש גם דבר כזה, לא רק משפטים. אני ראש המכון לחקר קבלת החלטות רפואיות בקריה האקדמית אונו, בפקולטה שלי. אז הכותרת של הכנס היא הגוף שלי ברשותי, לקחתי את זה גם לכותרת ההרצאה שלי, כי יש לי זכויות, יש לי פטנט על השם הזה מ-1990, ואני אראה לכם איך וכיצד. כן, אז מהי קבלת החלטות רפואיות? זה קבלת החלטות לכל דבר שרלוונטי לנושאים רפואיים, כמו אם אני מצחצחת שיניים, אם אני מתחסנת, אם אני לוקחת את התרופות שלי כמו שצריך, וגם, ועל זה כתבתי בספר שלי, Your Life Depends on It, החלטות של מערכת הבריאות והחלטות של הרופאים, וכמובן שמה שאנחנו רואים היום זה גם החלטות של הרגולטור. אז הצגתי את עצמי בשם, אני חוקרת קבלת החלטות, אמרתי בקריה, אני visiting researcher בקיימברידג', עשיתי את הפוסט בפרינסטון ולימדתי בוורטון, אז כדי שיהיה עוד קצת name dropping של חוץ לארץ, של און. אני רוצה לדבר על רגש. רגש הוא מרכיב מאוד משמעותי בהחלטות רפואיות. אני לא מדברת על משפט בכלל, כי זה לא המקום שלי. אבל אני כן מדברת על פסיכולוגיה, כי זה התחום שלי. רק זה לדעתי קצת נכתב, לא נורא. אני אדבר על כמה מחקרים שעשיתי מאוד בקצרה. למה נשים ישראליות עושות מי שפיר? סליחה, לא, קודם כל. למה הן עוברות טיפולי פוריות? למה הן עוברות טיפולי פוריות כשהן בנות 43 עד 45 והסיכוי שלהן להרות מזה הוא מאוד נמוך? זאת הרצאה, דיברת על hate mail, זאת הרצאה שאנשים רוצים להרוג אותי הרבה פעמים כשאני נותנת אותה. אני לא אומרת שהטיפולים לא אפקטיביים כי אני בן אדם מרושע ואני לא רוצה שלאנשים האלה יהיו ילדים, אלא כי באמת הטיפולים לא אפקטיביים. אני מאוד רוצה שיהיו להם ילדים אם הן רוצות ילדים, אבל הטיפולים לא אפקטיביים כשאנחנו שואלים אותם מדוע את עושה את הטיפול, שאת רוצה את הבייבי החמוד ואת מקבלת את הטיפול שכנראה לא יעזור לך, הן אומרות, הייתי מנסה בכל מקרה, אל תיתנו לי סטטיסטיקות, לא אכפת לי מה הסיכויים, אני רוצה את הילד, אני לא אשים מחסום, אני לא אשים גבול, לא אכפת לי מה הסיכוי, לא אכפת לי כמה כסף, כי אני רוצה, כי הרגש שלי אומר לי, זה מה שליבי מבקש, ולכן שמתי כאן תמונה שנחתכה של הכותל בשלג, כי בכותל אתה מתחנן והשלג בירושלים, אנחנו יודעים, הוא נדיר. הבאתי כאן ציטוט מאחת הנשים שאומרת, לשמחתי, אני לא מאמינה בסטטיסטיקה, סבבה, זה מצוין, אני באמת מאוד שמחה בשבילה וגם מבינה אותה, והרגש הוא מה שמוביל אותה. כנראה זה לא יעזור רפואית, אבל זה מה שמוביל וזה מה שמניע את ההחלטה שלה. גם הסיבות המרכזיות לביצוע בדיקת מי שפיר הן לא רפואיות. מי שפיר זאת בדיקה רפואית, לפעמים יש אינדיקציה רפואית שאישה עוברת איזושהי בדיקה מקדימה ואומרים לה תשמעי הסיכון שלך בחלבון עוברי למשל הוא 1:200, הוא 1:400 שזה הקאט-אוף, הוא 1:700 שזה נגיד קרוב לקאט-אוף, ולפעמים הסיכון שלה הוא 1:17,000, 1:10,000, היא ממש לא צריכה את זה מבחינה רפואית, אז למה היא עושה את זה? היא עושה את זה כי היא רוצה ודאות. היא רוצה, היא אומרת, אני לא רוצה ילד עם דאון, אני רוצה בוודאות לדעת שלא יהיה לי ילד עם דאון. אז הסיבה להרבה החלטות רפואיות היא לא רפואית, וזה בסדר, כי אנחנו אנשים שהם מכלול גם של רגש וגם של חשיבה. ואם עד עכשיו הצבנתי, אז הנה עוד קצת. באת להושיע? מעולה, תודה רבה. אז רגש הוא רכיב משמעותי גם בהתייחסות לתסמונת דאון, תודה רבה. ואם עד עכשיו דיברנו על ההחלטה שהתקבלה, ההכרעה השיפוטית שהתקבלה, שהיא הכרעה של הימין בארצות הברית, שבעצם אומרת לנשים, את רוצה לעשות הפלה? לא אכפת לי, אולי כן, אולי לא, זה לא כל כך משנה, כי יש מישהו שאומר לך מה לעשות. הרי שגם השמאל הפרוגרסיבי לפעמים מתנהג בצורה מאוד מאוד דומה. למשל, אנחנו רואים כאן את הילדה הזאת שהיא מתוקה ויש לה תסמונת דאון. והיא נמצאת כאן באתר שאומר, Don't screen us out. אל תהרגו אותנו, לפעמים אומרים את זה, כאילו מי שעושה בדיקות הריון לדאון. הולכת להרוג עכשיו חלילה את כל האנשים בעולם שיש להם דאון, זה בוודאי לא הכוונה. אלא יש כאן איזושהי נטייה של להגיד, לעשות בדיקות לדאון, לעשות הפלות לדאון, זה לא לגיטימי.
זה לא לגיטימי. תראו איזה ילדה חמודה, האם אתם רוצים להרוג אותה? התשובה היא בטח שלא. אבל האם אנחנו באמת יכולים להגיד לכל אישה שנושאת ברחמה עובר עם תסמונת דאון ולא מרגישה מסוגלת לגדל אותו? כן, את חייבת. בכל מיני טיעונים, לפעמים בטיעון של, אבל אם כל אנשים יעשו הפלה, אז איך יהיו ילדים עם דאון בעולם? גם זה הטיעון. האם הוא לגיטימי, האם הוא לא לגיטימי, האם הוא צריך לקבוע לנשים מה לעשות? שאלה. זה ממש שאלה. ומה שברור כאן, זה שהחשיבה הזאת מאוד שמה, שוב, את הרגשות של הנשים והגברים בצד, ועושה להם דה-לגיטימציה. יש מה שנכון להרגיש, ויש מה שלא נכון להרגיש, ויש מה שאפשר לעשות, ומה שאי אפשר לעשות. את הספר הזה כתבתי ב-1990. זה מדריך להתמודדות עם תקיפות מיניות בילדים. התנדבתי אז במרכז סיוע לנפגעות אונס, והרבה אמהות התקשרו ואמרו, אני אומרת לילד, אל תיקח סוכריות מזרים. או נגיד, זה לא מכסה 100% מהמקרים, נכון? אז מה עושים? איך אני יכולה להסביר לילד, גם במונחים שלא יאמו עליו או עליה? חשבתי אז וכתבתי על המונח הרגשה שאומרת לא. זה אומר שאם אני לא מכירה אותך ואני נוגעת בך, אולי זה לא נעים לך. מה קרה? נגעתי לך בכתף, מה הבעיה? זה לא נעים לך. וזכותך להגיד לי, תקשיבי, לא טוב לי. למה? כי הרגשה שלך, הרגשה שלך, הרגשה שכל אחת ואחד מכם אומרת לא. זה לא מתאים לי, לא נכון לי, לא בא לי שיסתכלו עליי. כאן או כאן שיעירו לי, אני לא רוצה, לי זה לא מתאים, אני לא עושה כאן שיפוט מוסרי, אני אומרת, ההרגשה שלי אומרת לי, זה לא נכון, בבקשה, אני רוצה שזה ייפסק. זה מאוד סובייקטיבי, ולפעמים מה שיש לנו זאת אמת מידה סובייקטיבית, ולפעמים אמת המידה האובייקטיבית שאומרת, בסך הכל נגעו לך בכתף, מה קרה? היא לא רלוונטית, כי הרגשה שלי אמרה לי לא. ההכרעה השיפוטית שהתקבלה, כתבתי לא מאפשרת, זה לא לגמרי מדויק, היא מקשה על נשים לבצע החלטה רפואית, החלטה שקשורה לרפואה והרבה מאוד פעמים מונעת מרגש, והיא בעצם מונעת מנשים, מגברים, לפעול בהתאם לרגשות שלהם, ומכריחה אותם לשאת בהשלכות אחר כך, לאורך שנים, בתור, ברוך השם, אמא לילד בן 30.5, אתה לא מפסיק להיות הורה ולא מפסיק להיות לך אכפת, ואם מישהו קפה את זה עליך, מאוד בעייתי, אני לא מקנה בילדים מהעבר השני של המתרס הזה. אז זאת זווית הראייה שלי ממקום קצת אחר, ואני מאוד מודה לכם שנתתם לי להביא אותה לכאן.